נתחיל במנדיבולה, בסדר? לסת תחתונה, מנדיבולה. יש את המקסילה, שזה הלסת העליונה, עם הזיגומטיק פרוסס במקסילה. בעצם הזאתי. יש לנו נזל אופן, נזל בואו, ושני השפיצים פה בפינות של ארובת העין. זה הפרוסס, זה הפרפרונטל, סליחה, פרפרונטל, וכל זה הפרונטל. כל זה הפרייטל בון. פרייטל, לא פרקיה, פרייטל. פרייטל, טמפורל זה סביב האוזן, וכל האזור הזה. זה ה-eye cavity. כאן יש את הפרסה של האוקסיפיטל. אוקסיפיטל זה כל ה-EU הזה, כן. מה שעוטף את האקסיס, לא? לא, חוליה הראשונה זה אטלס, ומה שמחזיקה את האטלס זה האקסיס. בעיקרון, אם ניתנו את שתי החוליות בנפרד, אז האקסיס יש לה מין קטר כזה שהיא מכילה בתוכו את האטלס. בסדר? האטלס זה השקע והאקסיס זה השקע. והאיואיד בון. בעצם הלשון. בסדר? זה מתחבר ב... זהו.